כוח של אלוקים, כוח לשיר להתפלל לאלוקים, לתת לנו רצון ללמוד, ללמד, כוח לעשות תרגילים וספורט, להגיע ללימודים ברצון, לתיכון, לאוניברסיטה, כוח להתקדם, לחיות, להיות רופאים ואחיות, כוח לטפל בחולים בבתי חולים ובביתם, כוח לתשוש ולחלש, להתגבר על הכאב, להחלים, כוח מניקיונות בטיפולים בבית אבות, כוח לעבוד בשדה, בפרדס, לקטוף פירות וירקות, כוח לעבוד בבניין, לבנות וילות וקומות, כוח לשרת בצבא במדינה, כוח בנמל, בשדה תעופה ארכיאולוגיים, כוח לצאת לעבוד, להתפרנס בכבוד, כוח לרקדן, לזמר, לשיר על הבמה, כוח לשחקן, לעשות חזרות לסרט או לתיאטרון, כוח לבשל, לאפות, לכבוד השבת והחגים, לשמוע, כוח מה דעתכם על הכוח? מה דעתכם על הכוח? כוח! יופי. בוא נראה את זה עכשיו.